שלום חברים, ברוכים הבאים לערוץ סיבה בוגיר, שמי לורנט. היום אני אראה לכם בעצם את התוצאה הסופית של הרובה קשת, קרוסבור, שהכנתי. יש לי כבר כמה סרטונים קודמים שאני מראה פחות או יותר את השלבים שאני מכין, כולל החץ, ויש לי גם סרטון על איך אני יורה את הירייה הראשון עם הקרוסבואו. אז אני לא הולך להראות לכם איך אני יורה איתו, איך על החץ יותר מדי לעומק, אני פשוט רוצה להראות לכם איך זה נראה פחות או יותר סופי. כמובן תמיד יש שינויים שאני עושה מדי פעם, אבל בגדול זאת התוצאה. הבטחתי שאני אעשה, אני אעלה סרטון על נוסף, אז הנה. אוקיי, בסופו של דבר, למי שלא ראה את הסרטונים הקודמים, הגוף עשוי מאלומיניום, פרופיל אלומיניום שנראה, אני אראה לכם את הפרופיל בצורה כזאת, את הצורה של הפרופיל, פשוט ציירתי וחתכתי את הצורה, התחלתי לתכנן להוסיף כל מיני דברים. אוקיי, אני אתחיל מקדימה. זה הקרן הזאת היא עשויה בשביל לתפוס, להחזיק בקרוסבור כדי שאני הולך, שאני טוען אותו, דורך אותו. אוקיי, בסדר? מין בשביל כוח נגדי. זה עשוי מאלומיניום. אחר כך הקשת, הקשת עצמה היא קנויה, קניתי באי-ביי קשת בחוזק של 150 LB, זה אומר משהו כמו 67, אם אני לא טועה, 67 קילו, אוקיי? חזק, די חזק, אוקיי? עשה מפייברגלאס. אוקיי, הלאה. המחסנית היא עוד דבר ש... יש שלושה דברים שקניתי עבור הקרוסבו הזה, זה הקשת, מחסנית והסקופ. אוקיי, תכף אני אדבר גם על הסקופ. אוקיי, אז המחסנית היא, אני תופס אותה בצורה כזאת, זה בעצם, אוקיי, מחסנית שנחמדה מאוד. קל לתפוס, קל להוריד, קל מאוד. אחר כך ידית הזאת, אוקיי, לאחיזה, עשויה מדלרין, מגוש גדול שהצבתי. אחר כך יש פה מגן להדק. ידית, אוקיי, שעשויה מ... ידית של מכשיר אריזה, אוקיי? היא חלולה, יש לי בפנים וקס, מפתח אלן או סוללה נוספת לסקופ, ועם פקק, יש לי פה פקק, זה לא נופל. ובקצה יש לי את הקאט שעשויה מאותה דלרין, חומר דלרין שגם... עכשיו, משהו מעניין לגבי הקרוסבו הזה, זה
אני יכול לפרק אותה לחלקים קטנים, לגמרי, זאת אומרת, לגוף האלומיניום, ידית, כל הידיות, סקופ, כל החלקים אני יכול לפרק, והרוב דפוסים עם ברגים, עם ראש אלן, פחות או יותר, השתמשתי בשתי מפתחות אלן, עם שתי מפתחות אלן, פלוס מברג פיליפס, אני יכול לפרק את כל הקונסטרוקציה הזאת. עכשיו, לגבי הסקופ, אוקיי, דיברתי על הסקופ. אז את הסקופ קניתי באיביי, גם כמו שאמרתי, ועם נקודה אדומה, אבל מה שכן, היא עובדת על בסיס סוללה, מה שכן, וניתן לכוון למעלה, ימינה שמאלה, יש פה סינון, יש פה מסך, אני יכול להראות לכם, לא יודע אם כמה רואים את זה, יש כאן סוויץ', אוקיי, און אוף, אוקיי, לא כל כך רואים, לא רואים, לא נורא. זה אומר שיש הנקודה האדומה שנמצאת כאן, היא מראה על המטרה, אבל יש כאן סינון במסך, אז לא רואים על המטרה עצמה, רק בתוך המסך. אז אני רואה על המסך את הנקודה האדומה. אוקיי. בפנים, בתוך הפרופיל בעצם נמצאת הטריגר מכניזם, המנגנון שחרור. מנגנון שחרור תוכנה על ידי ועשוי מאלומיניום, קליפת אלומיניום בעובי 6 מילימטר. בסרטונים הקודמים כבר העליתי לכם איך זה נראה, אז אני לא מתחיל לפרק ולהראות לכם. ויש כאן את המסילה שגם עשויה מאותו פרופיל כמו הגוף, והסייפטי, המנגנון של הבטיחות, הוצאתי כי לא הייתי כל כך מרוצה ממנו, אז בינתיים אני מחפש תחליף, אבל זה יכול לעבוד גם ככה, אין שום בעיה בעיקרון. אז מה שעוד נשאר להראות לכם זה הצבע, אוקיי, צבע צבעתי עם צבע מיוחדת לאלומיניום, והוספתי פה כאן את הלוגו, וקראתי לה, לכל החבילה הזאת, סילבר בול הנטר. אוקיי. ככה, פחות או יותר. אני די מרוצה מהתוצאה. אז תודה רבה שצפיתם, ונתראה בווידאו הבא.